בראשית היה הדבר, והדבר היה עם האלוהים, ואלוהים היה הדבר. הוא היה בראשית עם האלוהים. הכל נהיה על ידיו, ומבלעדיו לא נהיה כל אשר נהיה. בו היו חיים, והחיים היו האור לפני האדם. והאור מאיר בחושך, והחושך לא השיגו. איש היה שלוח מאת אלוהים, ושמו יוחנן. הוא בא לעדות, להעיד על האור, כדי שעל פיו יאמינו הכל.